נו, אני. עבודה, קשה, להיות, אין. נו. אני. חפש, לא. חפש, לא. שם, אני חנות. נו, פה, בית קטן. 3 ילדים. איפה? אתה לא לדאוג. אני עבודה יש. אבל גב, אני לא. ישב, כן. נו, מה? עוקב, לא תבוא, לא תלך. בסדר, יש. לסחוב? לא. לא. פקיד? יש. תודה, אתה. בבקשה, לי. אתה עברית יפה. אני כל הכבוד אתה. כל הכבוד אתה. אני לא חושב שזה יהיה פשוט למצוא לעבודה. מה? אני אומר, אני חושב שזה לא יהיה פשוט למצוא לעבודה. מה? עבודה. הוא למצוא, אנחנו קשה. אני להתאמץ, עבודה, הוא הולך, מחפש, יושב, שואל, מצלצל, נותן. עבודה יש.